הממשלה האיטלקית לקחה אותנו לג'אדו. סתם ככה פתאום. אומרים, אתם נוסעים מחר הגענו למחנה ריכוז, וחלקו אותנו כל ביתן גדול, כמו של תל השומר, זה ביתן גדול, 20 משפחות פה, 25 משפחות, חלק ימינה וחלק שמאלה, בין משפחה ומשפחה, סמיכה, מאוד קשה מאוד היה, צפוף, מחלה של טיפוס, של, אומרים באיטלקית, זה טיפוס, פדוקיוזיס, זה קינים לבנים. מי שחולה בלילה, בבוקר זה מותו מת למטה. כל יום, 7, 6, 7, 8, 5, כל יום מתים. אח שלי נפטר, אחותי צעירה מאוד נפטרה. ומה לא מספיק, אמא בוכה על אח שלי, אמא בוכה על אחותי. זה היה ממש כאבים חזקים מאוד. לא נשכח את זה. עד עכשיו אני לא נשכח. אם אני זוכר, אני מתחיל לבכות כמה שעבר, וכמה שראיתי, אמא שלי לא יום ולילה ורק בוכה. יום ולילה רק בוכה. לא אוכלת, רק בוכה. 2 הלכו לה בחודש אחד. אנחנו בטריפולי, ביום אחד שלחו לנו שצריכים להכין את עצמנו, לוקחים אותנו לאיטליה, לא יודעים איפה. ביום אחד לקחו אותנו באונייה, וישבנו 3 שנים שמה. ביום שבת אנחנו יושבים, פתאום בא אוטו מסע, עם 2 גרמנים, ומי שמצא אותו ברחוב, ככה במקום, לקח אותו ושם אותו על המשאית. והתחילו לצעוק ראוס, וקוראים לכולם, כל אחד לקחו אותו וזרקו אותו. קמנו כזה קטן, 70 נפשות הכניסו אותנו אחד על השני. והגענו בשלום, שמו אותנו בברגל-בלזם, שמו אותנו, אבל לא הפרידו אותנו גברים לבד, שמו אותנו כל המשפחות בחדר אחד. גדול, מיטות מקרש, מזרונים מקש, אחד על השני. היינו יוצאים בבוקר מוקדם, שמים אותנו בשורות, השלג והקור וזה. אם יום קשה אומרים חסר אחד, ומתחילים לספור, משאירים אותנו כמה שעות, תחת כיפת השמיים, תחת השלג. ישבנו שם 8 חודשים. 8 חודשים כמו 1000 שנה. לא פחדתי, נגמר הפחד, שאת רואה כל יום דברים קשים, ואת רואה שאיך נופלים, על ידך נופלים ומתים, והלב נקרע, אבל גם נקרע, גם נהיה חזיר, איך אומרים, לב חזיר נהיה. שאת יודעת, היום הוא גם מחר אני אולי. את לא יכולה להגיד, חשבנו שאנחנו נצא משם, לא חשבנו, לא האמנו. אף אחד לא האמין שאנחנו יוצאים מברגן-בלזן.